הלילה זה אני ואת ואחת עוצרות. מה קורה חברים? קוראים לי אדי ווינר, ועכשיו אנחנו נלמד שיר של סטטיק ובן אל זהב. הוא הפך ללהיט של ממש בימים האחרונים, ואני חושב שכדאי ללמד אותו. אז עכשיו נלמד אתכם את הגרסה הקלה יותר, איך רובכם יכולים בעצם לנגן אותה, ואז נלמד אתכם את הגרסה המקורית, איך שהיא בדיוק נשמעת בקליפ. אז מתחילים, שמים את הדבר הזה שנקרא קפו על שריג מספר 4, ומתחילים. האקורד הראשון שלנו זה G, האקורד השני שלנו זה E מיינור, האקורד השלישי זה C, והאקורד הרביעי זה D, ואז אנחנו חוזרים עוד פעם ל-G. בעצם כל השיר מפוסס על האקורדים האלה, זה ממש קל, ובואו נתחיל ללמוד. אז כפי שאמרתי, האקורד הראשון זה G, אנחנו מנגנים בס, בעצם בס למטה פעמיים למעלה, ואז עוד פעם למטה למעלה, בס למטה פעמיים למעלה, למטה למעלה. מכאן עוברים ל-E מיינור, אותו דבר, בס, ואז אנחנו עוברים ל-C, אותו דבר, רק עושים שתי תיבות ולא ארבע, D שתי תיבות ולא ארבע גם, וחוזרים ל-G ונשארים על G, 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 E מיינור, E מיינור, C, D, חזרה ל-G. אוקיי, אז זה בעצם כל השיר. כן, אני יודע שזה ממש קל, אז קדימה, לכו תנגנו עם זה עם החבר'ה, כי זה ממש מגניב לדעת שיר שכולם מכירים. אוקיי, יש רק עוד חלק אחד שסטטיק שר, תמיד כולם קראו לחזב של השכונה, אתם בעצם נשארים כל הקטע הזה על G. תמיד כולם קראו לחזב של השכונה, אבל היום, היום גרים בכל המדינה, תגידו מי הכי יפה בכל העיר, מי הכי יפה שאני מכיר כולם. כל סופה שאת מגיעה לפה, כמו הדבש שאת מביאה מתוק, הלילה זה אני ואת ואחת עוצרות. זה הכל. אוקיי חברים, עכשיו אנחנו נלמד את הגרסה המתקדמת, איך שזה באמת נשמע בקליפ ואיך אפשר לנגן את זה בלי קפו. אז בואו נתחיל. האקורד הראשון שלנו זה B, A במול, E, F דיאז, וחזרה ל-B. אוקיי? A במול, הקמור בטח שומע תרצה, עוברים ל-E, F, D, S, חזרה ל-B, ואין מצב אני יוצא מפה לבד, A במול, עוברים ל-E, F, D, S, חזרה ל-B. זה הכל, זה כל השיר חברים, מקווה שעזרתי, מקווה שתהנו לנגן את זה עם החבר'ה. זה ממש כיף לנגן שיר שכולם מכירים שוב, כאילו אתה בא מנגן שיר וכולם כזה, אני מכיר את זה, זה ממש כיף. אם אהבתם את הסרטון, בבקשה תירשמו לערוץ שלי, זה עוזר לי המון, זה נותן לי המון תמיכה, ותכתבו בתגובות אם אתם רוצים הצעות לסרטונים עתידיים, אם זה גיטר או אם זה בכל תחום. אני משתדל להגיב לכולכם בתגובות, אז אל תתבשו לכתוב, תעקבו אחרי באינסטגרם, שלחו לי הודעות פה פרטי, תגידו מה דעתכם, אפשר לדבר, וזהו. אז נתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.